מה זה אושר בעצם? הרבה אנשים חושבים שאושר זה רגש, אבל אנחנו הולכים לגלות שאושר בכלל הוא לא רגש. שלום, אני דוקטור נאדר בוטו, ואני הולך להעביר לכם את הסדנה של התפתחות האישית. למה אנחנו מדברים על אושר? קודם כל, אושר זה לא רגש. אושר זה התרחבות של התודעה. התודעה שלנו מתרחבת ומכניסה בנו את השלווה ואת השקט הפנימי, את השכינה שנכנסת בתוך ליבנו. זה האושר. ואנחנו באים לחיים לא כדי להיות מאושרים, אלא אנחנו משתמשים באושר רק כגלאי האם אני הולך נכון בכיוון הנכון. וכך אני יודע להבחין בין אושר, הנאה ושמחה ועליזות. כל הדברים האלה הם לא אותו דבר. ואנחנו מגלים בקורס של ההתפתחות האישית מהם הדרכים שמובילות אותנו להיות מאושרים ולהיות משוחררים. אושר ושחרור בסופו של דבר זה הסימן שאני הולך בכיוון הנכון. מחכה לכם בקורס של ההתפתחות האישית.